שלום לכולם. רגע. אז שלום ונעים מאוד. אני ספורטאית קצת, חובבת, לא אולימפית. אני לא לוקחת סמים, ואני הולכת לעשות לכם פדיחות. אני מקווה שתהנו מזה ושגם נבין משהו מהסיפור הזה לאורך הדרך. אז כמו שהציגו אותי כל כך יפה, אני חברה כאן בפקולטה למינהל עסקים, ואני מרצה אורחת בקיימברידג', ויש לי גם חברת סטארט-אפ שעוסקת בעצמה אישית, וגם על זה אני אדבר, כי זה קשור לשימוש בסמים, או ליתר דיוק, לאי שימוש בסמים. דוקטור איתי זיו עשה לי עבודה מצוינת, וזה מזל, כי הוא דיבר על הנזקים בשימוש בסמים, אני לא מבינה בזה כלום, אני פסיכולוגית. אבל בואו נראה במה אני כן מבינה. לפני שנתחיל לדבר על דברים אסורים שאנשים עושים, כולם כאן באו לכנס על ספורט, אז אתם חזקים ובריאים, תרימו בבקשה את יד ימין. כולם. כן, כן, אין תירוץ. עכשיו תשאירו אותה למעלה ותקשיבו טוב. תמשיכו להשאיר אותה למעלה רק אם בחודש האחרון ישנתם את כל שעות השינה שאתם צריכים, שתיתם את כל המים שאתם צריכים, עשיתם את כל ההתעמלות שאתם צריכים, לא גנבתם אף סיגריה, לא שתיתם יותר משתי יחידות אלכוהול לגבר או אחת לאישה, לקחתם את כל התרופות שאתם צריכים ובזמן, כן? ועשיתם את כל ההתעמלות, כבר אמרתי, יופי, מצוין. כמה אנשים נשארו כאן עם הידיים למעלה? יש לנו כאן 3-4 אקזמפלרים של בני אדם נדירים מאוד שעושים את כל מה שהם צריכים. עכשיו, אז כל הכבוד לכם, כן, באמת. היה לי חשוב לעשות את התרגיל הזה. לא כי חלילה מי שהוריד את היד עכשיו כמוני וכמו כמעט כולנו, הוא קנדידט ללקיחת סמים, אלא כדי לשאול אתכם למה אנחנו עושים את זה. הרי אנחנו יודעים היטב מה צריך לעשות, ואנחנו לא תמיד עושים את הדבר הנכון. למה אנחנו עושים את זה? לא שאני משווה, כן, אבל עדיין. אז בואו נדבר קצת על הגורמים הפסיכולוגיים, לכך שאנשים עושים דברים שבטווח הקצר משפרים את הביצוע שלהם וטובים להם, ובטווח הארוך מאוד מאוד פוגעים בהם. יש לזה כמה סיבות. סיבה אחת היא הנושא של דחייה. הדבר הטוב שיקרה לנו אם לא ניקח סמים, יהיה שנשמור על הבריאות שלנו, נשמור על הזהות המינית שלנו, לא תהיה לנו פגיעה במסת השריר, לגברים לא תהיה פגיעה באשכים וכו' וכו' וכו'. אבל מה קורה בטווח הקצר? בטווח הקצר יש לנו שיפור בביצוע, וזה מאוד מאוד מספק. וזה מושך אותנו, זה מושך אותנו מכל מיני סיבות. כשאנחנו מסתכלים כאן על הגרף, אנחנו רואים שכדי לקבל $50 עכשיו, או משהו בעתיד, או דבר שאנחנו צריכים לקבל בעתיד, צריך להיות לפחות כפול. אם אני יכולה לקבל עכשיו משהו, אני רוצה אותו עכשיו, ולעכשיו הזה יש ערך מאוד מאוד גדול. עד כדי כך שכדי לדחות את $50 מעכשיו, אני צריכה לקבל $100 אחר כך, אני צריכה לקבל תגמול הרבה הרבה יותר גדול. תיאוריה אחרת שהיא דווקא של שני חוקרים ישראלים, של נירה ליברמן ויעקב טרופה, מדברת על ה-Constructual Level Theory, על תיאוריית רמת ההבניה, ומתעסקת בכך שמה שקרוב אלינו נראה לנו מאוד מאוד מוחשי, קונקרטי, אנחנו יכולים ממש לתאר אותו ולחוש אותו. מה שרחוק הוא רחוק ומופשט, זו דוגמה מצוינת אם אתם רוצים לגרום למישהו לעשות משהו. תבקשו ממנו לעשות את זה בעוד חצי שנה, הוא יגיד לכם כן. תבקשו ממנו מחר, הוא יחשוב על זה שהוא בעצם עסוק והוא לא ימצא חנייה באזור. זה ההבדל בין הקרוב הקונקרטי לבין הרחוק. והרחוק, אותה בריאות טובה או טוהר מוסרי, הם נראים רחוקים, עמומים ואולי אפילו טיפה לא כל כך מפתים למרבה הצער. מה אנחנו יודעים שגורם לאנשים לקחת סמים? אני אדבר היום גם על גורמים ממש ברמת הפרט וגם על גורמים ברמת הסביבה וברמת החברה. אחד הגורמים שהם יותר מצערים זה איך הספורט נתפס. האם אני תופסת את הספורט שבו אני עוסקת כמשהו שבו כולם עושים, כולם לוקחים, כולם יודעים שכולם לוקחים, אף אחד אולי לא מדבר על זה, אבל כולם לוקחים, כולם עושים, כולם יודעים, זה נהוג, ולכן זה נתפס כנורמה. אולי כנורמה שצריך להסתיר אותה, אבל עדיין כמשהו שכולם עושים, וזה מאוד מאוד משכנע. אחד הדברים שמשכנעים אותנו
כי אנשים הם גורמי שכנוע פריפריאליים, גורמי שכנוע שלא ממש מסתכלים על המהות של הטיעון, לא אומרים מה יקרה לי מבחינת השרירים שלי לאורך זמן, אלא אומרים בצורה הרבה יותר שטחית, מה כולם עושים? אוקיי, כנראה שזה טוב. אז זה הסיפור הראשון. והסיפור השני הוא סיפור שבו ספורטאים יודעים שזה לא בסדר לקחת סמים ממריצים. אבל הם עושים כל מיני תהליכי חשיבה שמנתקים אותם מוסרית מכך שזה דבר לא טוב. הם מסבירים לעצמם, הם נותנים לעצמם כל מיני תירוצים. הם אומרים, א', כולם עושים את זה. ב', לא רואים את הנזקים, דברים עוד לא כל כך קורים לי בטווח הקצר, אז זה לא נורא. ואם כולם לוקחים וכולם עושים, אז זה לא רק אני, ואולי גם אני לא כל כך אשם ולא כל כך אשמה, אז לא נורא. אנחנו לוקחים את זה ביחד, ואז איכשהו כולם אשמים, ואולי אני קצת פחות, ולכן זה לגיטימי, ולכן זה בסדר. אז אמרתי, הדברים האלה הם חלקם ברמת הסביבה, וחלקם ברמת הפרט, וחלקם גם נוגעים זה בזה. וכשאנחנו יוצאים רק מהפרט, ומסתכלים על התמונה הגדולה יותר, אנחנו זוכרים שאנשים חיים בקבוצות, חיים בנבחרות, לפעמים באמת חיים בנבחרות האלה, אני שוחה, אז אני שוחה באמת מאוד כחובבנית, אבל אני רואה את החבר'ה של הבריכה, הם כל הזמן ביחד. הם הקבוצה החברתית אחד של השני, הם נמצאים אחד עם השני כל הזמן. ואם יש איזושהי נורמה, היא מחלחלת והיא מטפטפת לכולם. אז הסיטואציה החברתית מאוד מאוד משפיעה לנו. במידה רבה, מה שנהוג, מה שמקובל בסביבה, זה מה שיעשה או תעשה האתלטית שלנו. אז אנחנו צריכים לנסות ולהשפיע על הסביבה, על הנבחרת, ואולי גם על הסביבה האתלטית. בכלל, אתם יודעים את זה, אני רק אומרת, זה מגיע מהפרט אל הכלל וגם מן הכלל אל הפרט. דברים שיכולים להגן עלינו, להגן על האתלטים שלנו, הם אמונות נורמטיביות. אם אותו אתלט או אותה אתלטית אומרים לעצמם, זה לא בסדר, זה לא תקין, מילא זה יפגע בי, אוקיי? אז זה יפגע בי, ראינו, זה לא כל כך משכנע אותם, כי זה יפגע בי אחר כך. אבל עכשיו אני ארוץ נורא מהר, אני אעדוף את הכדור ברזל נורא נורא רחוק, זה קונקרטי וזה משכנע אותי. אבל הלא בסדר הוא כן איזשהו גורם שיכול לעזור לנו ויכול לשמש כאמצעי הגנה בפני אותה תרבות של הסביבה שאומרת, כן, זה בסדר, זה סבבה, אם האדם אומר לעצמו, זה לא בסדר, זה לא תקין ואני לא רוצה לעשות את זה. כמובן שזה לא כל כך פשוט, כי ככל שיש יותר פיתויים סביבתיים, ככה האדם יותר יגרר, גם אם מונחים בפניו, גם אם יש לו את הנורמות המוסריות הנכונות, ועוד פעם, אני לא משווה, אבל כשאתם יוצאים להפסקה, וגם אם הפסקתם לעשן, ואתם פוגשים איזה חבר או חברה, והם עם סיגריה, והם אומרים לכם, אתה רוצה? זה פיתוי סביבתי. אז אתם כבר יודעים שזה לא בסדר, אבל יאללה, אחת, קטנה, לא נורא. זה די דומה, זה אותו דבר, כי זה כבר שם. זה כבר שם, וגם חברתית זה בסדר, אז יאללה, הולכים אל זה. אז איך יש לנו תקווה? מה יכול להגן עלינו? כמה דברים יכולים להגן עלינו? חלקם ממש ממש ברמת הפרט. הדבר הראשון הוא עמדה מוסרית, כאמור חזקה, נגד רמאות, נגד לשקר, נגד להגביר את הביצועים שלי באמצעים שלא תלויים בשרירים שלי וביכולת האמיתית שלי. האמצעי השני הוא שליטה עצמית, וזה כמעט מצחיק לדבר על זה ביחס לספורטאים, כי אף ספורטאי לא מגיע להישג בלי שליטה עצמית מטורפת. אבל אם אנחנו יכולים להסביר להם שאותה שליטה עצמית שגורמת להם לרוץ גם כשנורא קשה ולהמשיך גם כשהשרירים כבר צורכים מספיק, אם אנחנו כורכים את השליטה העצמית ואת הגאווה שלהם, השליטה העצמית שלהם, גם בכך שהם לא לוקחים את הסמים, יכול להיות שאנחנו מצליחים לעשות משהו, כי שליטה עצמית הרי לא חסרה להם. הדבר הנוסף שאפשר לעשות זה איזושהי עמידות, התחסנות, בפני לחצים קבוצתיים. איזושהי יכולת להסתמך על עצמי ולהגיד, כן, כולם עושים את זה, הרוב עושים את זה, החברים שלי עושים את זה, חברות שלי עושות את זה, חלק מהחברות שלי עושות את זה, גם לא תפסו אותם, אולי גם אני. ואז לטפח איזשהו חוסן בתוך האדם, שיהיה עמיד או שתהיה עמידה בפני ההשפעות האלה.
ותכף נדבר טיפה על איך אפשר לעשות את זה, איך אפשר לפתח את אותו חוסן שאני אומר, אני כאן, וזה מה שנכון לי, ומה שקורה שם פחות מעניין אותי. אני פחות נגרר אליו. כתובים כאן שני דברים שבאחד אתם ממש לא יכולים לשלוט, אבל הבאתי אותו, זה לא מעניין, כי הוא נורא מעניין. וזה העניין של התפתחות, קשר, תקינה וטובה בין האתלט, בין האתלטית, לבין דמויות אחרות בחיים שלהם. מחוץ למעגל של הספורט. כי המעגל של הספורט, אמרתי, זה הופך למעגל החברתי, המקצועי, הוא חזות הכל. אז אם יש לאותו אדם קשר טוב וחזק עם אנשים אחרים בחוץ, זה יכול מאוד לתמוך בהם. אז זה מחקר פסיכולוגי, זה לא ניסוי. בניסוי אתה יכול להפעיל מניפולציה ולראות מה קורה. בחיים אתה לא יכול להגיד למישהו טוב, עכשיו צריך להיות לך קשר טוב עם אבא שלך או עם אמא שלך. אבל אם יש להם, זה מאוד מאוד יכול לעזור להם. ועל הנושא האחרון רציתי להרחיב, במיוחד כי הוא קצת סותר את מה שאנחנו חושבים ועושים ביחס לספורט, וזה זהות שהיא מחוץ לעולם הספורטיבי. אם כל מה שאני ומי שאני זה כמה מהר אני שוחה, אז אני אעשה הכל כדי לשחות נורא מהר. אבל אם יש לי עוד זהות מחוץ לזה, אם יש לי מעגלים חברתיים, אם יש לי יכולות שלא קשורות בספורט, זה נותן לי איזושהי יכולת להגיד, אוקיי, אז אני אשחה אולי טיפה פחות מהר, זה לא הורס אותי, זה לא ממוטט את הזהות שלי, ולכן אני יכולה להגיד לא לאותו פיתוי של לקחת סמים. זה קצת סותר את העיסוק בספורט, מדוע? כי עיסוק בספורט תחרותי, רציני, מקצועי, הוא שואב אותך. הוא שותה אותך ואוכל אותך ובולע אותך וגומר אותך בצורה הכי נהדרת שיש, אבל הוא לא משאיר לך הרבה זמן ואנרגיות לשום דבר אחר. ועדיין, אם אתם שעובדים עם ספורטאים, תוכלו לעזור להם למצוא משהו שהם מתחברים אליו, שעושה להם טוב, שהם טובים בו, שהן טובות בו מחוץ לאתלטיקה, זה יחזק אותם. זה ייתן להם איזשהו אמצעי הגנה מפני הפיתוי של לקחת סמים ממריצים, כי הם יגידו כן, אני באמת אשחה יותר מהר, אבל זה לא הכל בחיים. זה חשוב, זה אפילו חשוב מאוד, אבל זה באמת לא הכל בחיים, וזה לא שווה את הסיכון שאני לוקחת לגוף שלי, וזה גם לא שווה את הסיכון שאני לוקחת בלהתאפס. אז איך אפשר למנוע? אמרנו, אז יש את הגורמים בתוך האדם שיכולים להגן עלינו. כשאתלטים אומרים, זה לא בסדר לקחת סמים, זה לא טוב, זה לא נכון, זה שגוי, הם יותר מוגנים מפני הלקיחה. זאת אומרת, חשבתי על זה בהקשר של הבחירות האחרונות, כשהייתה מפלגה שחרתה על דגלה לגליזציה של, של סמים קלים. אז שוב, אני לא משווה, אבל כשאתה אומר את זה וצוחק על זה ובסבבה עם זה, זה פתאום נהיה משהו שנורא לגיטימי לעשות. וזה איזשהו תפקיד שלנו שאולי נורא לא קולי, להגיד, זה לא בסדר, אבל זה תפקיד מאוד מאוד חשוב. כי אם הדיבור הולך למקום אחד, גם המעשים ילכו לאותו מקום. זה גורם אחד, והוא באמת נורא נורא משמעותי. הגורם השני, והוא מצחיק קצת, כן, להגיד את זה אחרי שדיברתי כל כך הרבה על פסיכולוגיה, זה כשאנשים חושבים שהם יתפסו, הם פחות עושים. זה אולי לא פסיכולוגיה ברמה מאוד עמוקה, ברמה של הנפש, אבל זה עדיין מאוד משמעותי. וגם זה משהו שנכון לדבר עליו בחדר של אנשים שמתייחסים וקובעים איזושהי מדיניות. דיברתי על תחושת עצמי, ועל תחושת מי אני ומה אני, ואיך אני יכולה לעמוד מול החברות שלי והחברים שלי, שאומרו לי, תקחי, תקחי, תרוצי, תשחי, תהיי נהדרת. אפשר לחזק באנשים את תחושת העצמי. אז אמרתי שיש לי סטארט-אפ שמתעסק בעצמה אישית, קוראים לו Body and Soul. והוא באמת עוזר לאנשים למצוא בתוך עצמם את הדברים שנכונים להם, את הזהות שלהם, את האותנטיות שלהם, את מי אני, מי זאת עליה, אני שונה מהחברות שלי לקבוצה, אני אוהבת אותן מאוד, אבל אני גם אחרת. וזה אולי בסדר ולגיטימי שאני אגיד לא, לא, זה לא בשבילי. אז אני מזמינה אתכם, ומזמינה אתכם, בניתי לכם אפילו קופון של אולימפיק לבאדי אנד סול, אתם מוזמנים להיכנס ולהשתמש ולראות
להשתמש בצורה הכי טובה שיש, כן, זו מילה מסוכנת היום, להשתמש בזה חודש שלם, לראות ולחשוב איך ומה אני לומד ולומדת מזה בשביל הספורטאים שלי, ואיך זה יכול לעזור להם להגן על עצמם ולפתח את התחושה הזאת של, כן, אני אומנם שחיינית, אולימפית, אבל אני גם בן אדם שיודע להגיד לא ויודע לעמוד על שלי מול דברים שלא נכונים לי. אז אני רוצה מאוד מאוד להודות לכם ולקוות שנתראה עם הרבה הרבה מדליות בקרוב ובלי סמים.